ברכה לי המילה, אנשים יוצרים להם איזה שהם סיסמאות, ממדגים אנשים לכל מיני, מתייגים אותם לכל מיני קבוצות, והופכים את זה למשהו מן סטנדרט. אז בואו נסתכל בעצם כיצד נוצרת פרדיגמה. אכן, אמונות מקבילות, זה לא בדיוק, זה אחד מהפירושים. אז חברים, בואו נשים לב לפרדיגמה, לדוגמה של פרדיגמה, ואחר כך נדבר על זה קצת. שימו לב על ניסוי שנעשה, קבוצת מדענים הכניסה 5 קופים לכלוב, במרכז הכלוב הם שמו סולם, ובראש הסולם הם שמו פשוט בננות. שימו לב מה קרה. כל פעם שאחד מהקופים טיפס על הסולם, לקחת את הבננה, שאר הקופים קיבלו מקלחת מים קרה. ככה בעצם אפילו מטפים והם קיבלו מקלחת מים. לאחר זמן מה, בכל פעם שאחד הקופים טיפס על הסולם, הוא זכה למכות מהחברים שלו, כי הם לא רצו לקבל מקלחת מים קרה. ואז התחיל הניסוי. במשך כמה הזמן שהם הפסיקו לעשות את זה, והתחילו להחליף את הקופים, מה שקרה, שאף אחד מהקופים לא העז יותר לקחת את הבננה. ואז המדענים החליטו להחליף את אחד מהקופים שבכלוב. דבר ראשון שעשה הקוף החדש, מן הסתם משהו שהוא טבעי לקופים, הוא הלך לטפס על הסולם. מיד שאר הקופים התנפלו עליו והרביצו לו. שימו לב, הקוף הזה אף פעם לא קיבל מקלחת. הוא לא קיבל מקלחת קרה. לאחר כמה פעמים שחטף מכות למד הקוף החדש לא לטפס על הסולם, למרות שלא היה לו מושג למה. שימו לב, פה מתחילה הפרדיגמה. קוף שני הוחלף וההתרגשות חזרה על עצמה. הקוף הראשון השתתף בהכאת הקוף החדש, הקוף השלישי הוחלף והאירועים חזרו על עצמם מכות. קוף רביעי הוחלף והמכות חזרו על עצמם. בסופו של דבר הוחלף גם הקוף החמישי. שימו לב, 5 קופים אף פעם לא קיבלו מקלחת קרה, מרביצים על מי שמנסה לקחת בננה. מה שנשאר זה קבוצה של 5 קופים שלמרות שמעולם לא חטפו מקלחת קרה, המשיכו לעקוף את הקוף שמנסה לטפס על הסולם. שימו לב, אם אפשר היה לשאול את הקופים מדוע אתם מכים כל קוף שמנסה לטפס על הסולם, אני מתערב איתכם באמת שאף אחד מהם אין להם מושג, הם לא נותנים לכם תשובה. והנה תשובה מצחיקה, אני לא יודע, אבל ככה העניינים מתנהלים כאן. האם זה נשמע לכם מוכר? האם אתם מכירים את זה מהסביבה הקרובה שלכם, מכל מיני דפוסי התנהגות של המשפחה, שאנשים שכבר מזמן אנחנו עברנו את שנות ה-70 וה-80, שהיה מקובל לעבוד קשה? שימו לב, זו הזדמנות לשתף את כל אלה השואלים את עצמם. מדוע אנחנו ממשיכים לעשות את מה שאנחנו עושים תמיד באותה הדרך, למרות שיש עוד הרבה דרכים אחרות לעשות זאת? לדוגמה, מדוע אנשים עדיין חושבים שכל מה שצריך בשביל להרוויח כסף זה לעבוד קשה מהבוקר עד הערב? מדוע אנשים חושבים שבזיעת אפך לחם תאכל וזה הדבר היחיד שאפשר לעשות בשביל להרוויח כסף? שימו לב, אנשים חיים בדפוסי התנהגות של פעם ומחנכים את הילדים שלהם לחיות ככה. תשמעו את התשובה של איינשטיין לסיטואציה. איינשטיין אומר, רק 2 דברים אינסופיים, היקום והטיפשות האנושית, ואני לא כל כך בטוח מה הקודם. אז שימו לב חברים, שימו לב שאנחנו באמת התרגלנו לדפוסים ואנחנו חיים ככה, ובעצם מה לעשות שרוב ההורים של האנשים שקיימים על כדור הארץ הם אנשים שהם בסך הכל אנשים עניים, בהגדרה, 90% בעולם, זה לא כללה, זה מה שיש. ומן הסתם אם הם הורים עניים, הם מחנכים את הילדים שלהם לפי מחשבה של אנשים עניים. לך תעבוד קשה, חייבים ללמוד, חייבים להתקדם בעבודה. והצרה היא חברים שבאמת מי שלא מגשים את החלומות שלו, סביר להניח הוא מגשים חלומות של מישהו אחר. תסתכלו מה האינטרס של כל המוסדות החינוכיים ולמה בעצם המדינה רוצה שאנחנו כולנו נהיה עובדים בכל מיני מפעלים. כי זה טוב למדינה, שאנחנו לא נחשוב גבוה, לא נחשוב על לפתוח עסקים, לצאת לחו"ל בטעות. תסתכלו כמה אנשים בשנה האחרונה רק הגרו לארצות הברית, קנדה. אז שימו לב, מערכת החינוך, כמו שאומר מר רוברט קיוסקי, אומר שמה שמערכת החינוך תעשה לך, היא תלמד אותך להיות עובד. ומה שלמידה עצמית, אלטרנטיבית,
תלמד אותך זה לזכות בפורצ'ון. ועל זה ג'ים רון אומר, עבודה, ג'וב, הוא קורא לזה, העבודה תיתן לך להרוויח משכורת. אבל אם אתה תעבוד על עצמך, אתה תוכל להתאחר ממש. אז שימו לב חברים, מאוד מאוד חשוב שכולנו נבין את הדברים האלה, ולכן אנחנו נקבל בהבנה כל אחד ואחד מחברים שלנו, מהאנשים שאנחנו פונים אליהם. ולכך אני באמת אתייחס לנושא של הסכומים שאנשים מרוויחים בשיווק רשתי. שימו לב, זה לא רק שיווק רשתי. אני שמעתי הרבה הרצאות של כל מיני אנשים בתחום הכלכלה, כל מיני מאמנים, כל מיני מנטורים. ואחד מההרצאות היה ממש מעניינת שהוא אמר, שימו לב שבדקה מסוימת יש מישהו שעכשיו סגר עסקה של 250 שקל. מישהו באותו עולם עכשיו סגר עסקה של $250. מישהו אחר עכשיו עשה עסקה שבה הרוויח $250,000. ויש מישהו שממש עכשיו לקראת סגירה של עסקה של $2.5 מיליון. כולם חיים באותו כדור הארץ. כולם חיים על הפלנטה הזאת. אחד עושה X כסף, השני עושה X כפול 100,000, או כל סכום שתבחרו. אז שימו לב חברים באמת, האם זה הגיוני שיש אנשים שמרוויחים המון כסף, האם זה הגיוני ששכיר יכול להרוויח אפילו סכום של $2 מיליון בחודש? ג'ים רון אומר לזה ברור. אם הוא הביא ערך לאותה חברה, שהערך הזה שווה, לדוגמה, $5 מיליארד, אין שום בעיה שהחברה תשלם לו 2 מיליון. ושימו לב חברים, התחום המתגמל ביותר על כדור הארץ, המשכורת הכי מתגמלת, היא מגיעה בדרך כלל לאנשי מחירות. יש אנשי מחירות שהתפקיד שלהם זה לנסוע לכל מיני מדינות ולסגור חוזה ארוך שנים. זה התפקיד שלהם. ואם עכשיו מישהו סגר חוזה ל5 שנים עם איזו חברת מתכות גדולה, וזה חוזה של כמה מיליארדים, אז על העבודה החד פעמית הזאת הוא יתוגמל בסכום מאוד נאה. וכאן ג'ים רון אומר, תשימו לב חברים, אנחנו לא מקבלים כסף, תצאו מהסרט שאתם מקבלים כסף עבור פר שעה. אף אחד לא מקבל באמת משכורת לפי שעה. אנחנו מקבלים משכורת לפי הערך שאנחנו מביאים אל השוק. ואז הוא נותן דוגמה, אם אנחנו נגיד ניקח את מישהו שמנקה רחובות, אז הוא מקבל משכורת יחסית נמוכה. למה? כי כל אחד יכול לעשות את זה. אם לדוגמה ניקח מורה כבר צריך ללמוד, צריך כבר להשקיע קצת זמן, יכולות, כבר מרוויחה יותר, כי לא כל אחד יכול להיות מורה. ניקח פרופסורים, הם מרוויחים הרבה יותר כסף. אבל לא כל אחד יכול להיות פרופסור. ואז הוא נותן דוגמה, לדוגמה מנכ"ל של קוקה קולה. כמה לדעתכם, תכתבו לי פה כמה לדעתכם, אני לא זוכר אם שאלתי או לא, כמה לדעתכם מרוויח בחודש מנכ"ל קוקה קולה והוא שכיר? תכתבו לי בדולרים, סכום. נא לשתף פעולה חברים. $100,000. יש למישהו עוד רעיון?